מחר. רבותיי, נתחיל. אפשר להתחיל, שגיא. אנחנו כבר בחצי שבאמצע השיעור. יפה. אז ככה. אנחנו כמובן נכנסנו לחודש אב, ושנכנס אב ממעטים בשמחה. וידוע שאב ראשי תיבות, ארור ברוך. מכאן שחציו ארור, חציו ברוך. אנחנו עכשיו בחצי הפחות נעים, בחצי הארור. ובעזרת השם יתברך, אנחנו מתפללים שהימים האלה יהפכו עלינו לטובה ולברכה, שכל המתאבל אל ירושלים זוכה ורואה בבניין. יש מעשה בגמרא, במסכת גיטין בדף נ"ה עמוד ב', גמרא שכל אחד צריך להכיר. כל אחד. על קמצא ובר קמצא חרבו בירושלים. על מה נחרב ירושלים? אומרת הגמרא. שואלים אותך מחר, על מה נחרב ירושלים? קמצא ובר קמצא. לא בגלל האיראנים, לא בגלל הסורים, לא בגלל, לא. על קמצא ובר קמצא. מה היה? אומרת הגמרא. היה אדם שהאהוב שלו, קראו לו קמצא. והשונא שלו, קראו לו בר קמצא. בסדר? יום אחד עשה סעודה גדולה, הביא לשליח שלו, תזמין בבקשה את קמצא, האהוב שלי. הלך, והתבלבל לו הקמצא עם בר קמצא, והזמין את בר קמצא. קמצא לא הזמין, את בר קמצא הזמין. והנה הסעודה, ברוך השם, בשרים, שתייה, ינות, שמח. והנה הבחור הזה, היהודי הזה, בא, מסתכל בשולחן, רואה את המוזמנים, מבסוט, ופתאום את מי הוא רואה? הוא רואה שם בשולחן בצד את בר קמצא. מה יאי? מה זה זה? זה השונא שלי, בא לך השמחה שלי? הלך אליו, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? קח את הרגליים שלך, עוף מפה. אתה השונא שלי, בשמחה שלי אתה בא, עוף מפה. ההוא קלט. חשב, באתי לפה בשביל שנעשה שלום. אמר, תשמע, אני עכשיו יצא איזה בושות, אצא בפני כולם, 200, 300 איש, לא נעים. כמה עולה מנה בגושן, בוויטראז'? כמה עולה? 150? קח 150, עזוב אותי. אמר לו, לא שמעת מה שמעתי? קח את הרגליים שלך, תעוף לי לו. מה, תקשיב, כמה עלה לך כל האירוע? 100 איש? 150 מנה? 150, זה? 15? כמה לקח? 20? כמה? 20,000? קח 10,000 שקל, עזוב אותי רק, אל תוציא אותי, אל תבייש אותי. שמעת מה שמעתי? עוף לי פה. כמה עלה כל הסעודה? כל הסעודה אני משלם, רק אל תבייש אותי. תפס אותו, זרק אותו. לפני כולם. אמר אותו בר קמצא, תשמע, תפס אותי, העיף אותי. כולם שתקו. היו שם חכמים, היו שם אנשים חשובים. מה שמניך עליהם? לא אכפת להם שהם מבזים אותי. אין בעיה, אני אראה להם. הלך לקיסר. אמר לו, תקשיב, היהודים מרדו בך. אז מה? תביא הוכחה, אין בעיה. תביא לי איזה עגל, איזה פר, שהיהודים יקריבו, ואתה תראה שהם לא יקריבו. הרי אפילו גוי יכול להקריב עולות. גוי יכול להביא גאולה לבית המקדש. הביאו את הקורבן, עגלה טילתה, משהו ככה משובח, והבר קמצא הזה עשה מום לפר, מום כזה שאצל הגויים זה לא נקרא מום, אבל אצלנו זה נקרא מום. איזה מום? יש דעה אחת שפצע לו את העין בדוקין שבעין, ככה זה נקרא מום בדוקין שבעין, ודעה אחרת עשה לו מום בניב שבשפתיים, חתך את הפר הזה בניב שבשפתיים ואז אי אפשר להקריב אותו. הגיע לבית המקדש, אי אפשר להקריב, אבל אמרו טוב בוא נקריב אותו מפני יש לו מלכות. אמרו אם תקריב אותו יגידו בעלי מומים קרבים על גבי המזבח. אמרו טוב בוא נהרוג את בר קמצא. למה מה? הוא עכשיו ילך לקיסר ילשין, יהיה לנו בלגן. אמרו לא, אם תהרוג אותו אז מה יגידו? יגידו מי שמטיל מום בקודשים יהרג. ילמדו מזה כל מיני הלכות. לא הרגו אותו. חזר, אמר הנה היהודים מרדו בך, בא הקיסר החריב את ירושלים. הקמצא ובר קמצא חרבו בירושלים. דרך אגב, מסבירים המפרשים, מה זה קמצא עשה לו, בר קמצא עשה לו מום בדוקין שבעין ובניב שבשפתיים? מה הפשט? תקשיבו טוב. על מה חרב בית המקדש? על השנאת חינם.
על מה שהיה שם. מסביר החפץ חיים, לא על שנאת חינם חרב בית המקדש, על מה שיוצא מהשנאת חינם. כשאדם שונא את חברו, אז מה קורה? מדבר עליו גם לשון הרע. על זה חרב הבית. ממילא אומרים חז"ל, איפה הסלומון? בדוקין שבעין ובניב של השפתיים. מה הכוונה? דוקין של בעין זה מלשון דקות העין. מתי בן אדם יש לו שנאה כלפי החבר? שהעין שלו צרה. מה זה העין צרה? תציר את העין, אתה רואה את החבר שלך קטן, אתה רוצה להקטין אותו. אתה רואה, לא רוצה לראות את כל ההילה, את הדירה, את הרכב, את כל הדברים הטובים שיש לו. אתה רוצה לראות אותו מצומצם. יש לו קנאה, יש לו שנאה. היה לו דוקין שבעין בעם ישראל. היה מום לקורבן הזה בדוקין שבעין. ואחר כך מה? ניב שבשפתיים, כי מום שבשפתיים, מי שעכשיו אחר כך העיניים שלו דקות, הוא רואה בצרות את חברו, אחר כך הוא מתחיל לקלקל את השפתיים, מתחיל להיות עם מום בשפתיים, להתחיל לדבר. הקורבן הזה רומז על החטא של עם ישראל. אבל רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. על מה חרב בית המקדש? על קמצא ובר קמצא. מי זה היה קמצא? האוהב. בר קמצא, השונא. תגיד לי, מה אתה מכניס את קמצא מסכן? קמצא לא היה בסיפור. מההתחלה עד הסוף הוא בכלל לא בסיפור. מי זה קמצא? זה האוהב שלו. הוא שלח לו הזמנה, הזמנה לא הגיעה, הגיעה לבר קמצא. בר קמצא הגיע והתחיל את כל הסיפור. קמצא לא קיבל הזמנה, לא הגיע, לא היה כלום. אומרת התורה כותרת, על מי חרב בית המקדש? קמצא ובר קמצא. בוא'נה, מסכן הקמצא הזה. מסכן, מה אתה מכניס אותו? לא היה בפרשה, יכול להיות בסעודה הזאת הוא ישן, יכול להיות שהוא היה בכלל בתאילנד, לא יודע איפה היה. לא, מה אתה מכניס לי אותו לתוך חורבן הבית? עכשיו שתבין, כל החיים, קמצא ובר קמצא. וואלה, עשו לו כותרות, 2000 שנה, הבן אדם הזה מחוק. מה אתה רוצה ממנו, ריבון העולמי? אבל תקשיבו פירוש. ומי שיקח את היסוד הזה, לקחנו הכל. לקחנו הכל. יש לך חבר מאוד טוב. מה זה? חבר כמו אח. יש לך 5 חברים, איזה אגודה, קודני. פתאום, אחד עושה אירוע, מתחתן. איזה שמחה. פתאום איזה חבר ראובן בא אליך, אומר לך, מה קורה? זמן איציק הזמין אותך לחתונה, וזה, עוד מעט חתונה. בטח. הוא לא הזמין אותי. עוד אחד בא ואומר, מה קורה? זה? מה? לא הזמין אותי. זה, הימים מתקרבים. כולם מוזמנים, כולם מדברים על החתונה. זה נהג שלו, זה מביא לו וודקה לחתונה, זה מביא לו, מסדר לו די-ג'יי, זה. בוא'נה, הוא לא הזמין אותי. מה אתה עושה? בנורמל? לא הזמין אותי, שאלה לחפש את החברים שלו. לא מדבר איתו, לא כלום, לא הזמין אותי. מה, הוא לא מתבייש? הלב נחמד, מגיע חתונה, לא הולך. כל החברים הולכים, יגיד, מה אתה חבר יחידו? לא הולך, לא הזמין אותי, לא הולך. טעות. רבותיי, קמצא היה אוהב שלו, רחמי אומרת הגמרא, מה זה רחמי? אוהב. החבר שלך עושה סעודה. מזמין את כולם. את בר קמצא אפילו הזמין. אותך הוא לא הזמין? תתעורר! מה היה קמצא? מה עשה קמצא? קמצא ברא, הוא לא מזמין אותי? אין בעיה. אני לא בא. שום דבר. לא יראה אותי, לא ידע בכלום, שתק, ברח, כלום. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז מה צריך לעשות? לך לחבר שלך. תגיד לו, מה נשמע, אחי? חשב, שמעתי שאתה מתחתן? כן. לא, מבין שלא, זה, לא קיבלתי הזמנה, לא משנה, אבל שלך מברוק, בשמחה, לא אמרתי לך תלך לי הזמנה. לך תברך את החבר שלך, תשמח. ואז מה היה קורה? מה לא הזמנתי אותך? בטח הזמנתי אותך, אתה הראשון שהזמנתי. אמרתי שליח בראש המוזמנים קמצא, יושב לידי. מה, לא קיבלתי הזמנה? מה לא קיבלתי? שלחתי, קורא לשליח, הזמנת את קמצא בטח, שלחתי אליך, אתמול הייתי אצל בר קמצא. מה בר קמצא? אמרתי לך קמצא! הכל היה נפטר. הכל היה נפטר! הקמצא הוא בר קמצא אחר בירושלים. נו, אז מה אם לא הזמינו אותך? לך פרגן לחבר שלך. לך תגיד לו מילה טובה. לך תעודן אותו. תגיד לו, לא נורא, תדבר, ואני בא. מה, בטח שהזמינו אותך. מה, לא יזמינו אותך? תתעורר. חבר יחידו שלך לא יזמין אותך, אותו יזמין. אתה מוכר במכולת, יזמין אותך, הוא לא יזמין? תתעורר! ואז מה? הכל היה נחסך. כל החורבן. רבותיי, זה אהבת חינם. גם אם משהו לא מסתדר לך עם החבר. גם אם משהו לא, משהו פה לא מוזר וזה. תפסיק, שים את האגו בצד. לך פרגן לו. תגיד לו מילה טובה. תשבח אותו, משהו. כל הסיפור יכל להיחסך ממילה אחת. מזל טוב. על קמצא הוא בר קמצא חרב ירושלים. הראשון, קמצא, עליו חרב. דניאל,
מה יש לי שאלה. כן. נגיד בר קמצא כן היה בא. תן לי דניאל בזום. אם קמצא באמת היה... שגיא, תמחא לי, אני לא מקצועי, אתה יודע. אם הוא היה בא באמת קמצא, אבל הוא הזמין גם את בר קמצא, והוא גם היה בא בכל מקרה. אז כאילו איך... לא! לא הבנתי. בוא נחשוב. עכשיו היית בא, או בקמצא מגיע אליו, מה נשמע אחי? מזל טוב, שמעתי אותו עושה סעודה, חבל שאני לא יכול להשתתף. מה אתה לא יכול להשתתף? אתה האורח הכבוד שלי. מה, אבל לא קיבלתי הזמנה. בטח. קורא לשליח שלו, ניר, הזמנת את קמצא? אומר לו, בטח. הבאתי לבר קמצא. מה בר קמצא? מה אותו בן אדם היה עושה? רץ מהר, אומר לך תגיד לבר קמצא, אתה לא מוזמן, אתה לא מתקרב לערב. לא מתקרב! לא מתקרב, הוא לא היה בא. וקמצא היה מגיע, בסדר? היה מבזה אותו אחד על השני. לא לפני כולם. לא היה מגיע למצב כזה, בסדר? הקמצא הוא בר קמצא חרוב ירושלים. זה אהבת חינם. תסתכל בצורה רחבה. תסתכל על החבר שלך בצורה רחבה, בצורה טובה. שנזכה בעזרת השם יתברך להתחזק באהבת חינם. לשמור את פינו ולשוננו מדברים רעים. רק לפרגן, לתת, להעביר, למחול, לסלוח. בעזרת השם, אוטוטו, נזכה כבר לראות את הגאולה בניין בית המקדש. כן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לצדקות ישראל, לפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.